בוא נדבר עכשיו על צביעות. עכשיו, את אמרת שאנחנו לא נצביע בעד החוק. אני הצבעתי בעד החוק ואת ברחת. כאילו, כמה צבועה את יכולה להיות, שרת המשפטים? כמה צבועה? השחיתות במדינה לא מפריעה לך, הקיצת יתוש מפריעה לך. זה מה שמפריע לך. הרי את, הרוח הגבית של האחורה נגד בתי המשפט, נגד שלטון החוק, נגד המשטרה ונגד הפרקליטות, יוצאת ממשרדך וממשקתך, ואת מדברת איתי על תואר מידון? בקיצור, את מעודדת שחיתות, את עובדת בזה. הקשרים שלך ללשכת עורכי הדין, העובדה שאת לא מוכנה לחוקק חוק במדינת ישראל שיאסור על ח"כים כמוך לקבל כסף מלוביסטי ואחר כך לקדם הצעות שלהם, זה את עשית. מה לעשות? אלה העובדות, עכשיו תתמודדי. חבר הכנסת רוזנטל, אתה בראש ובראשונה משקר, ואני אסביר, ומעציב אותי שאתה מעז להכפיש אותי ולהגיד שחיתות על זה שאתה יודע שכל התרומות מתקבלות כמו שצריך, לפי החוק, בשקיפות. ודרך אגב, בגלל אנשים כמוך, תקציב המדינה הולך לעלות בעוד 20 מיליון שקלים, כי הליכוד רוצה להביא הצעת חוק שאי אפשר יהיה יותר לגייס כסף מתורמים, אלא שקופת המדינה תשלם את ה... תממן את הפריימריז של חברי... של חברי כנסת מפענים. לא, חבר הכנסת מיקי רוזנטל. חבר הכנסת מיקי רוזנטל. ואם אתה תמשיך ככה, אני גם אתבע אותך דיבה. אני גם אתבע אותך דיבה. תתבייש איך שאתה מדבר לשרה במדינת ישראל. חבר הכנסת מיקי רוזנטל, אני קוראת אותך לסדר בפעם השנייה. אתה מבייש את המפלגה שלך. אתה מבייש את הכיסא שעליו שיריון של כוחה, שיריון חרפה לכנסת ישראל, שאתה מדבר ככה בראש ובראשונה, ובושה וחרפה לכנסת ישראל איך אתה מסית, משקר ומדיח. תודה.